לכם, לא, לא טעיתם. אתם על א' ב' בפוליטיקה. התוכנית שתכניס את כולנו לעולם הכנסת בי נחיתה רכה. אבל היום, לכבוד חג הפורים, ונהפוך הוא, אני אחליף את המגיש האגדי בקסם מראיין. והוא, הוא לא הלך לשום מקום, אלא רק משנה את מיקומו בשולחן. בהמשך הוא יהיה איתנו, וגם בנצי רובין, עם תוצאות האמת של מערכת הבחירות. וכמובן, נתעדכן במה שקורה מעבר לים. א' ב' בפוליטיקה, אנחנו מתחילים. בשבוע שעבר נערכה מערכת הבחירות לכנסת ה-23, השלישית בתוך שנה אחת. עכשיו נרצה לבדוק עם בנצי רובין מהן תוצאות האמת ומה הסיכוי שבבחירות לכנסת ה-24 אני אוכל לשלשל פתק לקלפי. שלום בנצי. כן, משה, אז בחירות 2020 היו ביום שני שעבר, והתוצאות הכמעט סופיות כבר זורמו לוועדת הבחירות המרכזית. בואו נסתכל על מפת המנדטים, איזה מפלגה קיבלה כמה מנדטים בבחירות ב-2020. בואו נסתכל מאחורי, נתחיל כמובן מפלגות הגדולות קודם כל. מפלגת הליכוד מגדילה את כוחה, נתניהו בעצם מקבל המון המון תמיכה ביחס למה שהוא קיבל בבחירות בספטמבר, 36 מנדטים, עלייה של 4 מנדטים מהבחירות הקודמות, בהחלט מאות אלפי ישראלים נוספים הצטרפו לליכוד ובעצם הביאו את האמון בנתניהו באופן אישי, ולצידו בני גנץ עם כחול לבן בעצם בסופו של דבר נשארים על אותו כוח, 33 מנדטים, כמו שהיה לו בכנסת היוצאת, ככה הוא נשאר בכנסת הנוכחית. הוא קיווה כמובן להגדיל את הכוח שלו ולהיות המפלגה הגדולה ביותר, דבר שלא קרה עם נתניהו עם יתרון של 3 מנדטים על חשבון כחול לבן. ואולי ההפתעה הכי גדולה של הבחירות האחרונות, בעצם מה שקצת הכריע את הכף ככל הנראה בקשר לגרושים, שנדבר עוד מעט, המפלגה הערבית המשותפת, הרשימה המשותפת עם 15 מנדטים, מספר C של כל הזמנים של מפלגה ערבית בכנסת, היה להם בעבר 13 מנדטים, הגדילו ל-15, בעיקר אגב, נדבר על זה עוד מעט, בגלל שאחוז ההצבעה במגזר הערבי עלה משמעותית, אז בעצם עוד שני חברי כנסת הצטרפו לרשימה המשותפת בכנסת ה-23. מפה כבר למפלגות היותר קטנות, שבעצם רובם ככולם נשארו כמעט אותו דבר, ש"ס של אריה דרעי נשארה בדיוק על 9 מנדטים, כמו שהיה להם בכנסת ה-22, ככה נשארו בכנסת ה-23, 9 מנדטים לרשימת ש"ס. ואחריה, יהדות התורה עם 7 מנדטים, גם כן, אותו כוח כמו בכנסת הקודמת, 7 מנדטים למפלגה החרדית האשכנזית, וישראל ביתנו עם 7 מנדטים, ירידה של מנדט אחד ביחס למה שהיה בעבר. אמנם הוא קיווה לשמור ולהגדיל את הכוח שלו כחלק מהקפיין שלו, בסופו של דבר הוא הקטין מעט את כוחו בכנסת הנוכחית. העבודה גשם מרץ, אולי האכזבה הגדולה ביותר בכנסת הנוכחית. בכנסת הקודמת הם רצו בנפרד, העבודה ומרץ, קיבלו ביחד 11 מנדטים, כעת רק 7, ירידה משמעותית, בעצם המצביעים ברחו קצת לכחול לבן, וגם לרשימה המשותפת, למעשה המפלגה התרסקה לחלוטין, ומאוד מאוד מאוכזבים שם עם התוצאה שלה. והמפלגה האחרונה, הקטנה ביותר, מפלגת ימינה של נפתלי בנט, בכנסת הקודמת הם היו עם 7 מנדטים, ירידה קלה ל-6 מנדטים, הם גם מאוכזבים, אבל הם שמחים אולי בגדול שגוש הימין יישאר הכי הכי גדול, ובואו באמת נדברנו על גושים, בואו נראה בעצם את מפת הגושים ואיך זה יתחלק בכנסת ה-23. שימו לב, גוש הימין החרדים, 58 מנדטים, למעשה בכנסת הקודמת עמדו על 55 מנדטים, ועלייה קלה ל-58. גוש המרכז-שמאל שבנוי מכחול לבן, מרץ עבודה גשר עם 40 מנדטים, הרשימה המשותפת עם 15 מנדטים, וישראל ביתנו של ליברמן עם 7 מנדטים. אז לכאורה, כמו שאתם רואים, וזה מאוד קל לראות לפי הגוש הזה, המפה הזאת, לאף מועמד, לא לנתניהו ולא לגנץ, אין 61 מנדטים בכיס כדי להקים ממשלה. נתניהו קרוב מאוד עם 58, הוא קיווה, אגב, היה למדגמים, כמו אולי שראיתם, גוש הימין עמד על 60 מנדטים, בסופו של דבר, עם תוצאות האמת, זה ירד ל-58. אבל זה אומר שלגוש האנטי-ביבי, כל מי שמתנגד לנתניהו, יש 62 מנדטים, יכולה אופציה אולי להקים איזשהו גוש חוסם לנתניהו, אם מחברים את מרכז השמאל, עם הרשימה המשותפת הערבית ועם ליברמן, מקבלים 62 מנדטים שמאפשרים לחסום את נתניהו מלהקים ממשלה. אבל מאוד מאוד יהיה קשה לראות איך באמת כל הגורמים האלה משתפים פעולה. ליברמן מצד אחד, שהוא בסוף איש מרכז ימין, יותר, עם הרשימה המשותפת, עם אנשים כמו מפלגת בל"ד, שהיא מאוד מאוד שמאל קיצוני, משתפים פעולה ביחד, קשה מאוד לראות איך הם הקימו ממשלה, אבל אולי מה שהם כן הצליחו לעשות זה לחסום את נתניהו. בשבוע הקרוב בעצם כל ראשי המפלגות יצטרכו להגיע לנשיא המדינה, לנשיא ריבלין, ובעצם להמליץ
על מועמדם לרשות הממשלה. נתניהו מגיע באופן סגור ורשמי עם 58 מנדטים. השאלה האמיתית, האם כל 62 האנשים האחרים ימליצו על בני גנץ, ואולי בני גנץ יקבל בעצם את אופציית הרכבת הממשלה ראשון? זאת שאלת השאלות, האם באמת הרשימה המשותפת וליברמן ישתפו פעולה ביחד עם גוש חוסם עם גנץ? היו כבר מחשבות אולי לנסות לעשות איזשהו חוקים בזמן הקרוב בתוך הכנסת החדשה, כדי למנוע מנתניהו להקים ממשלה, בעצם לשנות את חוק יסוד הממשלה, שימנע מאדם שכבר הואשם בפלילים ועומד להיכנס לבית משפט מלהרכיב ממשלה. אני מזכיר לכם, נתניהו עוד שבוע וחצי אמור להגיע לבית המשפט המחוזי בירושלים ולהתחיל את המשפט שלו בתיקי השוחד שבו הוא מואשם. שאלת השאלות, כמו שאמרתי, האם באמת נתניהו לא יצליח להקים ממשלה ובעצם גנץ יצליח לעקוף אותו. בליל הבחירות זה היה נראה ניצחון גדול של נתניהו ושל הליכוד. בני גנץ היה נשמע קצת יותר מדוכדך. בוא נשמע קצר קטן מתוך הנאומים של שניהם מליל הבחירות. זהו ניצחון כנגד כל הסיכויים, כי עמדנו מול כוחות אדירים, הפכנו את הקערה על פיה, הפכנו את הלימון ללימונדה. אני מבין ושותף לתחושת האכזבה והכאב, כי זאת לא התוצאה שאולי היינו רוצים שתקרה. המדינה צריכה בזמן הזה החלמה, היא זקוקה לאחדות, היא זקוקה לפיוס, היא כמהה למנהיגות מחברת. כן, אז ככה הם אמרו, נתניהו היה קצת יותר אופטימי בליל הבחירות, שהוא חשב ש-60 ו-61 זה משהו שהוא ריאלי ואפשרי. בסופו של דבר, תוצאות האמת מראות תוצאה קצת שונה. צריך גם לסייג ולומר שיש עוד אופציה לשינויים קלים מאוד, כי רק ביום רביעי יוגשו הרשימות, התוצאות הסופיות לנשיא המדינה, ואולי יהיה מנדט לפה, מנדט לשם, אבל בטוח וברור כמולם, לנתניהו כבר לא יהיה 61 מנדטים להקים ממשלה, והשאלה האמיתית, האם נלך לבחירות רביעיות, כמו שאנשים חוששים, או שיהיה איזשהו קונסטלציה, איזשהו הרכב מסוים שיצליח להקים ממשלה, אולי אחדות, אולי איזשהו ניסיון לשבת עם גורמים מסוימים ביחד. נתון מעניין אחרון שאני רוצה לדבר עליו, משה, זה נושא של אחוז ההצבעה. אחוז ההצבעה עמד על 71%, גבוה יותר בכמעט 2% ממה שהיה בספטמבר, אחוז די גבוה למעשה, אבל אם מסתכלים על עיקר המצביעים ברחבי הארץ, עיקר העלייה היה במגזר הערבי, ולכן גם ראינו אחוז גבוה את המגזר הערבי, וגם תוצאה טובה ברשימה המשותפת, שתי מנדטים יותר. אז במגזר היהודי, אחוז ההצבעה היה די דומה למה שהיה בעבר, המגזר הערבי העלה את אחוז ההצבעה שלו, ולכן גם העצים את כוחו בכנסת הקרובה, תוצאת ה-C של 15 מנדטים. בסופו של דבר, הציבור כן יצא להצביע למרות החשש שיהיה ירידה, וזה התוצאות האמת, הכמעט רשמיות, שאלה אמיתית מה יקרה בעתיד, וכמו שהיה לנו בעבר בשני הסביבים הקודמים, כנראה שיהיה לנו פה עוד שבועות ואפילו חודשים ארוכים של מסע ומתן, ורק בסופו נדע אם הולכים לבחירות רביעיות, או לבחירות, או לכנסת מתפקדת. בחזרה אליך משה, ונקבל הכרעה בקרוב. תודה רבה בנצי. ועכשיו כמובטח נאמר שלום לעודד. וואו, וואו, שלום משה. איזו התרגשות להיות פה. זיהית אותי? בוודאי. כן, זיהיתם אותי? זיהיתם אותי? אפשר שלא. אז אני יכול להוריד את זה. תשמע, הפתיחה שלך כל כך הרשימה אותי, שאני שוקל להציע לאורחים של התוכנית, שנעשה שבוע, שבוע. שבוע אני אנחה את א' בפוליטיקה. כן, רוטציה. אולי הפוליטיקאים שלנו ילמדו רק לא בשנה, שנה, לא רק בשבוע, שבוע, אלא בשנתיים, שנתיים. טוב, בסדר, אתה יודע, אנחנו יכולים להיות אופטימיים לגבי כל מערכת הבחירות הזאת, אבל עוד מעט כבר מתחילה עוד אחת, אז בוא נתקדם. עודד. כן. זה הרעיון הראשון שלך בערוץ, שאתה כמרועיין, ולא מראיין. מתרגש מאוד. איך אתה רוצה שאני אציג אותך? אני לא יודע, שאלות, איך תציג אותי? כמנחה של א' ב' בפוליטיקה. שהיום החליף מיקום לכבוד חג הפורים. נכון, בדיוק. עודד. כן. בקיץ האחרון. משה, אתה מלחיץ אותי. זה מאוד מלחיץ אותי. אני רגיל להיות מראיין, לא מרועיין. כן. עודד. בבקשה. בקיץ האחרון הנחית את הנינג'ה, ובמקביל התחלת גם להנחות את א' ב' בפוליטיקה. נכון. איך אתה יודע לעשות את המעברים בין תוכנית ריאליטי לילדים ובין תוכנית מגזין? איזה שאלות מדהימות אתה שואל. אז קודם כל, אני מאוד אוהב את כל הז'אנרים, והנינג'ה זה גם תופעה... כמובן שמדובר בילדים גם. ברור. נינג'ה ישראל ילדים הייתה תופעה מאוד... נינג'ה ישראל באופן כללי הייתה תופעה מאוד גדולה, וכל כך התרגשתי לקחת חלק בדבר הזה. א' ב' בפוליטיקה זה סיפור אחר לגמרי. אני חושב שקהל היעד של התוכנית הזאת, אתם הצופים שאנחנו בעצם
פונים אליהם, זה קהל מאוד מאוד איכותי של ילדים ונוער שרוצים ללמוד ולא רק לשבת מול המסך ולצרוך בידור. אז בניגוד להמון המון תכנים שעשיתי בחיים שלי, בקריירה שלי, שרובם בידוריים, אני רואה בתוכן א' ב' בפוליטיקה גם ערך חינוכי. ואיך אני עושה את, את הסוויץ' הזה, את השינוי בכל הזה? בכל זאת, מנמל חיפה למשכן שלנו. כן. אמנם זה הרבה קילומטרים, אבל גם צריך לדעת להבדיל בין המון דברים. אז אני אספר לך סיפור קטן, משה. כשאני מגיע למשכן הכנסת, הדרך, הנסיעה עד לירושלים, והכניסה, והבידוק הביטחוני והכל, אתה כבר משנה איזושהי אווירה, ואתה נהיה יותר רציני. ומצד שני, שאני נוסע לנמל חיפה, ומגיע לפסיליטיז הענקיים של נינג'ה ישראל, אז אני פשוט מאוד כמו ילד קטן בחנות צעצועים, שפשוט בא וחוטף ונהנה מהכל. אפרופו צעצועים, יש לנו פה היום מלא צעצועים, כבוד חג הפורים. אצלנו אפשר להגיד כל פעם, במקום אמן, אומרים קורונה, קורונה! כן, כן. כן. אם אנחנו רואים פה בתמונה את עודד הקטן. כן, מה זה אם? רואים פה את התמונה אותי? אוי, איזה חמור. אוי, איזה יופי. כן. לא נאמר איך השגתי אותה. וואי, הוא ממש מזכיר את הבן שלי לני. לא נאמר איך השגתי אותה. אני לא רוצה לדעת. לא. אתה רוצה לספר? פי פלוס. אוקיי. לא, חשבתי כבר התקשרת לאמא שלי. לא, עוד לא. כן. מה יותר היה מעניין אותך? כדורגל או פוליטיקה? וואו, איזו שאלה קשה, בואי אני אספר לך. משה, כשאני הייתי ילד, החיבור היחידי שלי עם כדורגל היה שחטפתי אותו בטעות בראש, כדור טועה. אוקיי? זה ילד אחד בעת, ואיכשהו חטפתי את זה בראש. אולי זה היה גם בכוונה. מצד שני, החיבור שלי לפוליטיקה היה, הגיע דווקא מהמקום של החיקויים, שטוביה צפיר היה מחכה, נגיד, את אריק שרון, והיה, מי בעד חיסול הטרור שירים את ידו? הייתי עושה את הדברים האלה בבית. זאת אומרת, מהמקום הבידורי. אז מהמקום הבידורי הייתי יותר מחובר לפוליטיקה מאשר לכדורגל. בכלל, אני חושב שהייתי מחובר יותר לכל דבר, לטונה, לרעשנים, לזה מאשר לכדורגל. וזה מה שמפנה אותי לשאלה הבאה. כן, משה. אם התוכנית שלנו הייתה משודרת כשאתה עודד הקטן, היית. אתה היית צופה בה? אני לא יודע, אני חושב שכן. נורא תלוי מי היה מנחה אותה. אם עודד הגדול היה מנחה אותה, אז בטוח שלא הייתי צופה, כי זה לא הגיוני, כי אז זה לא יכול להיות עודד קטן. אם אתה היית מנחה אותה, אני חושב שאני הייתי צופה. אולי אפילו הייתי מעריץ קטן של משה. תודה רבה, עודד. תודה לך, משה. זהו, סיימנו את הרעיון? אכן, כן, ועכשיו, כמובטח, נחליף מקומות. איזה יופי, כי גם לי יש דברים לשאול אותך, ויש דברים מאוד חשובים שהכנת לנו. נכון. שלום לכולם. שלום וברוכים הבאים רשמית לתוכנית א' ב' בפוליטיקה. חזרתי ובגדול. אז באמת תודה רבה, משה, תודה על הרעיון עודד. המעמיק הזה והמעניין הזה. ועכשיו לפינתנו הסיפור שלי. בכל פעם כתבנו הצעירים משתפים אותנו בכל נושא שמעניין אותם, והפעם חברינו טל וניתאי, תלמידי כיתה י' ב' שהתארחו כאן רק בשבוע שעבר לקראת יום הבוחר. אז טל וניתאי, מה הסיפור שלכם? הסיפור שלי, היום יום שני, יום הבחירות הגיע, עכשיו תורנו להצביע, אותו שלנו בדרך לקלפי, נתחיל להשפיע. אז עכשיו אנחנו באוטו, ועכשיו מונים, יאללה, יוצאים ללכת להצביע. שלום, אני טל בימון, וזה הסיפור שלי. בדיוק חזרתי עכשיו אחרי שהצבעתי בבחירות לכנסת, זו פעם השנייה שאני מצביע בבחירות לכנסת. אני לא ספק, זה מצב מאוד מוזר, גם בשבילי וגם בשביל המדינה. אני סך הכל בן 18, וכבר הצבעתי פעמיים בבחירות לכנסת. רוב האזרחים כבר מצביעים שלוש פעמים במהלך השנה האחרונה. לא ספק, מצב מאוד בעייתי, מאוד מוזר, לא רגיל. באמת, אני חושב שעכשיו הכדור עובר לידיים של הפוליטיקאים, וגם אם לא נקבל הכרעה ברורה בבחירות האלו, על הפוליטיקאים לעשות הכל כדי שתקום ממשלת אחדות, ובאמת שסוף סוף תקום ממשלה חדשה אחרי שנה של ממשלת מעבר. זה מצב מאוד בעייתי, ולכן מאוד חשוב שתקום ממשלת אחדות לאומית. טוב, אז אחרי שהצבעתי, היה מרגש נורא. ועכשיו אני מאמין שהבחירה שלי, מה שהייתה, הייתה התרגשות כולי, ועדיין בהתלבטות, לקח לי המון מה להחליט. אני חושב שהבחירה שלי תעצור.
וכעת אנחנו במהדורה מיוחדת של א' ב' בפוליטיקה, תוכנית פורים. אנחנו חוזרים למשה גרינבלד שהתחיל את הרעיון, גרינברג. גרינברג. בסדר, פורים אותה עוד ידעו. אני ידעתי שזה גרינברג. לכבוד פורים, שחקת קצת עם האותיות. אתה משה גרינבלד היום. אני גרינבלד? אוקיי. ואני עודד רז. סבבה. אז משה, בוא תספר לנו איך אתה מסכם את הבחירות הללו. הכנת עבורנו מצד ציוצים וסרטונים מיום הבחירות. נכון. בבקשה. אין ספק שהפוליטיקאים בבחירות הללו בחרו לשים דגש בקמפיין שלהם דווקא על הבחירות בשטח, ולא בטוויטר, אך עם זאת הם עדיין נוטשו אותו. ונתחיל את המצעד ונעבור לציוץ הראשון של חברת הכנסת אורלי לוי. חברת הכנסת לוי הודתה לבוחריה על כך שהצביעו לה ולחברי מפלגתה. והורה שאלה, האם תהיה מוכנה להרוק לטובת המחנה השני? אך לאחר זמן קצר, הציוץ נמחק. וכך היא כתבה. ראיתי אתכם היום הולכים יחד עד הסוף עם האמת שלכם. הוכחתם שאכפת לכם ושאתם מוכנים לפעול לטובת הנושאים שחשובים לכם ולנו כחברה חזקה. שכמהה לשינוי אמיתי. תודה שבחרתם בי. תודה שאתם בוטחים בי, שאצג אתכם נאמנה. כולי תקווה שנקום מחר לעידן חדש של עשייה בזכותכם. תשמע, אתה מאמין דרך אגב לציוץ הזה? תראה, אם היא מחקה אותו כנראה יש סיבה, להערכתי היא לא זו שתערוק, כי בכל זאת, חבר הכנסת אמיר פרץ עזר לה מאוד, הוא חיסה לה את החובות שהיו לה בעקבות מפלגת גשר, אבל היא לא פוטנציאל של הערכתי, ראש הממשלה נתניהו צריך לפנות אליו בכדי להרוק. אז את הפרשנות שלך, אורלי לוי, לא עורקת, נשארת עם מחנה השמאל מרכז, לא מגיעה לממשלה. אם היא תישאר עם מרץ, זה כבר שאלה בפני עצמה, אבל היא תישאר עם אמיר פרץ, היא חייבת לו חסד נעורים. מעולה, אז בוא נעבור לציוץ הבא. הציוץ של חבר הכנסת גנץ. גנץ לקח תמונה של נתניהו ונתן לה פרספקטיבה חדשה. מי שרוצה שהוא יחליף מקצוע, שיצא להצביע. מה אתה אומר? אז זה מה שכתב גנץ? על תמונה שנתניהו העלה בחשבון הטוויטר שלו. שהוא מתדלק את הרכב. בהמשך אנחנו נדבר על המעין מלחמת גרסאות שהייתה ביניהם, על סרטונים ותמונות שהאחד והשני. כל אחד מנסה להשפיל את השני, כל אחד לוקח משהו, חותך אותו, גוזר אותו ומראה לו צורה אחרת לגמרי. אנחנו צריכים להימנע מבחירות רביעיות. ואנחנו קוראים מפה מהתוכנית להימנע. שמעתם את משה? להימנע מבחירות רביעיות. אני לא אמרתי את זה. משה גרינבלד, שהוא משה גרינברג במקור, אמר את זה. בוא נעבור לציוץ של ביבי, בבקשה. והציוץ הבא עודד שהוא ציוץ די מוזר. ראש הממשלה נתניהו בוחר בפעם הראשונה להאמין למדגם. בשתי מערכות הבחירות האחרונות הוא לא האמין להם, ואף נאם את נאום הניצחון שלו בתחילת הערב, לא כמו שהוא נהג בשתי מערכות הבחירות האחרונות, ובציוץ הוא כתב, תודה עם אייקון לב. זאת אומרת, הוא רצה לצייר, אנחנו כבר יודעים בדיעבד, את הניצחון הגדול ביותר, הוא הגיע באמת להישג מאוד משמעותי. נכון מאוד. ובחר לעשות את זה בצורה הכי קלאסית וקלה. וההסבר לכך שהוא כתב את אותה המילה תודה עם אייקון לב, כי אפשר לראות שנתניהו עשה שינוי תדמיתי בקמפיין הזה. אם עד עכשיו ראינו שצריך להלחיץ את מצביע הליכוד, הוא אומר להם, חבר'ה, זה עוד רגע פה, צאו להצביע. ולכן הוא היה חייב גם לשדר להם שהוא מאמין למדגם. את רוצה לשמוע את הדעה שלי לגבי... אשמח לשמוע את דעתך. הדעה שלי לגבי כל הציוץ הזה, זה שהוא היה כל כך עייף וכל כך מותש כבר. נכון. אני באופן אישי ראיתי את נתניהו במשך 45 דקות לקראת סוף סגירת הקלפיות, בא לייב שלו, בא אינסטגרם, עונה לאנשים, מתקשר לאנשים, לכו תצביעו, תעשו, עושה... כמו שאמרתי בהתחלה, הוא לא ויתר על קמפיין של... לא היה לו כוח יותר, הוא כתב... שים לב, הוא יצא על השטח... תקשיב, משה, מה שקרה שם זה כזה דבר. הוא לקח את הטלפון, כתב תודה, ונרדם עליו. בכל זאת, אחרי זה הלך לנאום נאום ניצחון, אבל אפשר לומר שבזכות גדעון סער הקמפיין הזה קרה, וגם לגדעון סער יש חלק לא קטן בהישג הזה. מעניין. בוא נעבור עכשיו למצעד הסרטונים שהכנת לנו. נכון. אז בבקשה, בוא נראה את הסרטון הראשון. את השכנים, לא לוותר עד הרגע האחרון, לא נשים כחול לבן בקלפיות. לא נשים כחול לבן בקלפיות, צועק גנץ, אבל הוא יושב ראש כחול לבן. הוא יושב ראש כחול לבן, הסרטון הוא עלה בחשבון הטוויטר של ראש הממשלה נתניהו ובעמוד האינסטגרם שלו. הוא למעשה ערך את הסרטון כפי שהוא רצה, כמו שגנץ עשה עם התמונה שלו מתדלק. אז מה בעצם נאמר שם? בסרטון המלא נאמר שגנץ אומר, אם לא תצאו להצביע כחול לבן,
הממשל יישאר. אז זה לא נשים כחול לבן בקלפי, נקבל ממשלת ימין או משהו כזה. בדיוק. איך הוא, תאמין לי, ביבי ארמומי, בגלל זה הוא היה עייף. גאון תקשורת. אחרי שהוא אמר תודה ונרדם, 10 דקות שינה, חזר ונעם. המשיך. זה דרך אגב בהמשך למה שאמרת מקודם. בוא נראה את סרטון, בוא נראה את הסרטון הבא. רונן, רונן, נסת מהחומוס ולהצביע, רונן. נשים בצד את הג'חנות, את המלאווה, את הרסק, נסת להצביע. אנחנו סומכים עליך. כל שכונת בזל סומכת עליך, רונן. המהפך מתחיל ממך, השינוי מתחיל ממך. רונן, בוא הנה, גש הנה, הנה, ופה רונן. כל הכבוד, אחד-אחד הוא לקחת. מי ראינו פה? מי הוא פוליטיקאי אשר רצה בכיכרות העיר תל אביב וקרא למצביעי מפלגתו לצאת ולהצביע? אסף לא זמיר! אסף זמיר. היה כל כך קרוב להיות ראש עיר. נכון מאוד, היה מאוד קרוב, ובבחירות הללו הוא חבר כנסת, וגם במערכת הבחירות הקודמת והקודמת לה. הוא למעשה יצא עם המגפון לרחובות העיר תל אביב וקרא לכל מצביעי כחול לבן לצאת ולהצביע, כי כל היה חשוב. כפי שאמרתי, הפוליטיקאים לקחו את הקמפיין הפעם לשטח ולא ויתרו. לא ויתרו, תראה בסוף את התוצאות, כאן שנינו יושבים פה, וטועים אם אני אוכל לשלשל פתק לקלפי בבחירות הרביעיות. בן כמה אתה? אני בן 14. אז אני חושב שיהיו עד אז עוד כמה מערכות בחירות. ועכשיו, בוא נראה את הסרטון המדובר, ולדעתי יהיה הסרטון הזכור ביותר של המערכת הבחירות הללו, של יום הבחירות הללו. הילדה שלא פחדה לומר ליושב ראש מפלגה שהיא לא מצביעה לו. שלום עמליה. תגידי לו, למי את מצביעה? מי את מצביעה? לביבי. תפסה אותו לא מוכן. עמליה. כן, הסרטון עולה גם בחשבון האינסטגרם של ראש הממשלה נתניהו, תחת הכותרת כפרה על עמליה. כפרה על עמליה. תשמע, משה, אני חושב שמכל מערכות הבחירות שהיו לנו עד היום, זאת הייתה הכי צבעונית, הכי ססגונית, ומצד שני גם הכי מכוערת. נכון. זה הולך ביחד, אפשר לראות שזה הולך ביחד, ואף פוליטיקאי, שוב, אין פסים אישיים שלא ירדו אליהם, אבל אי אפשר להאשים רק צד אחד בזה. זה נכון, אנחנו כולנו מקווים שהתוצאות בסופו של דבר ינבאו משהו חיובי, ושיהיה... ואוכל לשלשל פתק לבחירות ה-24 לכנסת. איזשהו פתרון, זה, האימור שלי זה יהיה הבחירות ה-27 או ה-28, okay. מתי שאתה תוכל כבר להצביע. משה, מקווה שאתה אומר את הדברים גרינברג. בגלל רוח התוכנית לפורים. רק רוח התוכנית, בוודאי. אני רוצה להגיד לך תודה רבה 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 שהיית פה. תודה מאוד, עד. ושהנחית במקומי, ושריינת אותי, ושהבאת לנו את המצעד המדהים הזה. תודה רבה לך, משה. ועכשיו, לקצת צרות של אחרים. אז הוא ממשיך להיות אורח קבוע בתוכנית שלנו. לצערנו, נגיף הקורונה שממשיך להתפשט ברחבי העולם. מקרים נוספים התגלו במדינות חדשות באירופה ובארצות הברית, בין היתר, אבל הצרה הזאת שייכת גם אלינו, כמו שאתם יודעים, לישראל. ועל מנת לעשות סדר ולהסביר לנגיף הזה, לפנינו מילון הקורונה, מאלף ועטף, שהכינה סגן אלוף במילואים טלי ורסנו אייסמן, מסבירת פיקוד העורף לילדים, ואני בחרתי עבורכם מספר אותיות. אני בחרתי את האותיות שלי, אז בואו נראה. האות ד' מהשם עודד, במילון הקורונה, היא דאגה. כשאין כל כך מה לעשות, מתחילות הדאגות, כי אנו רוצים להרגיש שאנו עושים משהו. אבל הדאגות במקרה הזה לא עוזרות. אם מופיעה דאגה שלא ניתן לעשות דבר לגביה, ננסה לשוחח על כך עם אמא או עם אבא, או לעשות הסחת דעת, להיפגש עם חברים ולעשות דברים שאוהבים. האות וו במילון הקורונה היא וירוס. חוץ מזה שזו חיה באות וו במשחק ארץ עיר, זה גם היצור שעושה כאן את כל הבלגן. הוא כל כך קטן שרק באמצעות מיקרוסקופ אפשר לראות אותו. והאות עין שפותחת את שמי וגם פתחה את כל סיפור הקורונה, זה הטלפים. בהתחלה חשבו שהמחלה הגיעה מהטלפים, אבל אחר כך שללו את האפשרות הזאת. בשלב הזה שוללים את האפשרות, אם אתם שואלים אותי, בוודאות המחלה הזאת הגיעה מאנשים שישבו בשוק ואכלו מרק הטלפים בסין. בואו נראה עוד כמה, ככה לפני שאנחנו ממשיכים לצרות של אחרים, כמה אותיות מעניינות במילון הקורונה, אני יודע, מסכה,
אנשים בבידוד ביתי שמים על פניהם מסכות על האף ועל הפה כדי להגן על הסובבים אותם. עוד מעט אנחנו נתחיל לראות את כולם מסתובבים עם מסכות, הבעלה פשוט גדלה וגדלה, אבל אתם רוצים לשמוע ממני משהו? זה לא כל כך נורא, אנחנו עושים כמו תמיד בעם ישראל סיפור גדול מכל דבר. ואם אנחנו כבר מדברים על מקור ההתחלה של הקורונה, סין, אז אם לא די לסינים בנגיף הקורונה, נחילי ההרבה הם האיום החדש על התושבים של סין. כן, אלו אותם נחילי הרבה שגרמו לנזק אדיר באפריקה, ועכשיו הגיעו למדינות השכנות של סין. בבייג'ין הקימו צוות שיפגש החודש כדי לעקוב אחרי פלישה אפשרית של החגבים, ולדון איך אפשר להתמודד עם התופעה. אנחנו נמשיך לעקוב, אולי הם ידבקו בקורונה וכולם ילכו. ונעבור לגבול טורקיה-יוון, שם אלפי מהגרים מטורקיה התאספו לאורך הגבול על מנת להיכנס לשטחה של יוון, לאחר שאנקרה הקלה על המגבלות שהטילה עליהם במשך שנים. יוון, שמנסה לבלום את כניסת המאגרים לשטחה, אמרה כי זה היה מהלך מתוכנן של טורקיה, שאותה האשימה בהדרכה ישירה של המאגרים. הנה תראו, המאגרים מטורקיה מתייחסים לכך. صلي 3 ايام هون على الحدود والوضع هون كثير انساني يعني انه انا مالي لوحدي انه في شباب لوحده عادي بفرقه معه بس انا مع عائلتي يعني كامله هون يعني الوضع كثير انساني ما حدا طلع علينا ما حدا انه جاب لنا شيء انه نسترحلنا فيه من هالبرد هالشيء هيدا العالم كلها صارت تستغلنا انه ناس بتاخذنا ناس بتجيبنا انه ما حدا عم يرحم حدا والله نحن مالنا مفتين انا يعني مصرين ندخل لجوا يعني ان شاء الله لانه ما بنحسن نعيش هون يعني يعني هون عم بنشتغل يعني على الفاضي يعني كل شيء على الفاضي بروح يعني املنا كنا عم ندرس لا شيء لا ولا شيء يعني ולא רק צרות יש בעולם, ממשלת לוקסמבורג ביטלה את הצורך בתשלום לנסיעות ברכבות החשמליות והאוטובוסים. הממשלה בנסיכות הקטנה הראשונה בעולם שעושה זאת, נימקה את המהלך הייחודי ברצונה להפחית את העומס בכבישים ואת זיהום האוויר, לצד תמיכה בבעלי הכנסות נמוכות. הנושאים המאושרים במדינה הקטנה מתייחסים לבשורה הטובה, הנה. Je trouve que c'est une bonne idée, le transport gratuit, parce que on économise beaucoup d'argent en fait. On peut voyager plus qu'avant, parce qu'on ne paye pas. Oui, et même pour les personnes qui n'ont pas assez d'argent pour payer des cartes des transports, c'est une bonne idée aussi pour eux, pour pouvoir quand même prendre les transports publics. It is more environmentally friendly to take public transport in my case because the bus is electric, at least for a certain part of the city. So that is definitely an incentive not to like drive the car every day. זהו, עד כאן, א' ב' בפוליטיקה, גרסת פורים. אני רוצה לאחל לכם שוב חג פורים שמח ומבדח. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא. בינתיים, להתראות. שמרו לעצמכם!